האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. מאות מיליוני אזרחים אירופים צפויים להצביע בין ה-23 ל-26 במאי על מנת לבחור את חברי הפרלמנט האירופי הבא שיקהן 5 שנים. ההצבעה החלה ביום חמישי בבריטניה והולנד ותסתיים ב-26 במאי במרבית המדינות החברות, כולל רומניה. לאחר ההצבעה יבחרו 751 חברי פרלמנט אירופי, שמתוכם 33 יהיו רומנים. ברומניה היה זה השבוע האחרון של קמפיין בחירות עבור הבחירות לפרלמנט האירופי. נרשמו לבחירות 13 מפלגות פוליטיות ושלושה מתמודדים עצמאיים. עבור הרומנים בחול הוקמו 441 קלפיות, רובן באיטליה, ספרד ורפובליקת מולדובה השכנה. ברומניה, במקביל לבחירות לפרלמנט האירופי, מתקיים גם משאל עם בנושא מערכת המשפט, שכונס על ידי הנשיא קלאוס יוהניס. המצביעים יקבלו 3 פתקים, אחד עבור הבחירות לפרלמנט האירופי, ופתק אחד עבור כל אחת משאלות משאל העם. כל הרומנים שמלאו להם 18 שנים, מוזמנים לענות בכן או לא, בנוגע לשאלות הבאות. האם הינכם מסכימים לאיסור על חנינה המונית וחנינה עבור עבירות שחיתות? וגם, האם הינכם מסכימים לאיסור על אימוץ צווי חירום ממשלתיים בתחום העבירות על החוק, העונשים וארגון מערכת המשפט, והקניית זכות גם לרשויות האחרות להגיש תלונות ישירות לבית הדין החוקתי נגד צווי החירום? בהתאם לחוק, משאל העם יהיה תקף במידה והשתתפו בו לפחות 30% מכמות המצביעים הכלולים ברשימות הבחירות הקבועות. תוצאות משאל העם יקבלו אישור במידה והתשובות שנבחרו באופן חוקי מהוות לפחות 25% מכמות המצביעים הכלולים ברשימות הבחירות הקבועות. הצעת צו החירום הממשלתי בנוגע להסדרת פעילות שיתוף הנסיעה יהיה בדיון ציבורי עד ל-3 ביוני. המסמך הופיע בעקבות בקשתן של חברות לשירותי הסעה חלופים להסדרת שירותיהן בדחיפות על מנת שיוכלו להמשיך לתפקד. לאחר מספר סבבי מסע ומתן, נציגי חברות שיתופי הנסיעה הגיעו ביום חמישי להסכם עם נציגי הממשל בכל הנוגע להצעת צו החירום הממשלתי המיועד לאפליקציות המדוברות ברומניה. התקנות החדשות יבטיחו תנאי הרשאה שווים בין האפליקציות שירותי הסעות חלופיים וחברות מוניות. בעלי האפליקציות עבור שירותי הסעות חלופיים ידרשו לקבל אישור מטעם משרד התקשורת עבור פעילות זו, והנהגים השותפים יעמדו בדרישות הטכניות והמשפטיות בדומה לאלה המיועדות לנהגי מוניות על מנת לבצע הובלות נוסעים מורשית בתשלום. ברומניה מעל 200,000 אנשים חתמו על עצומה להסדרה בדחיפות של שירותי שיתוף הנסיעה. על פי הודעת איגוד הקואליציה לכלכלה דיגיטלית, ארגון עצמאי המייצג את החברות העיקריות בתחום. לפי פרסומיהם, ההשפעות של היעדר רגולציה הובחנו בכך שאלפי נהגים נשארו חסרי הכנסות, ו-2.5 מיליון משתמשים אינם יכולים למצוא הסעה, או שעליהם לשלם מחירים גבוהים פי 3. חברות המוניות, שסופגות ביקורת מתמדת בשל איכות שירותיהן, מאשימות בתגובה את חברות שיתוף הנסיעה בכך שהן פועלות באופן בלתי חוקי. ראש העיר קונסטנצה לשעבר, רדו מזרה, הובא ביום שני לרומניה בליווי שוטרים רומנים, לאחר שהוסגר על ידי מדגסקר, שבה שהה מדצמבר 2017. רדו מזרה הורשע במספר תיקי שחיתות, אך העונש הסופי, שהביא גם להנפקת צו חיפוש בינלאומי, ניתן בחודש פברואר על ידי בית המשפט העליון, בתיק השבות האדמות הבלתי חוקיות בקונסטנצה, שבגינו עליו לרצות עונש מאסר של כמעט 10 שנים. ראש העיר לשעבר יצא מרומניה בסוף 2017, בעודו תחת פיקוח שיפוטי, וטען לחצים פוליטיים במשפטים הכליליים שהתנהלו נגדו, ושם פתח בהליכים לקבלת מקלט. עוד ביום שני, בבוקרסט, בית הדין הגבוה לערעורים וצדק דחה ל-27 במאי את הפסיקה בתיק העסקות הפיקטיביות במרכז להגנת הילד בתל אורמן שבדרום, תיק שבו מנהיג המפלגה הסוציאל דמוקרטית שבשלטון, ליביו דרגניה, מואשם בגרימה לשימוש לרעה בתפקיד. דרגניה נדון בערכאה הראשונה על ידי פאנל של 3 שופטים ל-3 שנים ו-6 חודשי מאסר בפועל בגין ביצוע עבירת גרימה לשימוש לרעה בתפקיד, ובדיון האחרון טען לחפותו. בנוסף, עורכי דינם של הנאשמים ביקשו, ללא הצלחה, דחייה על מנת להמתין להחלטת בית הדין החוקתי בנוגע לתלונה שהוגשה על ידי חבר הפרלמנט הסוציאל דמוקרטי פלורין יורדק.
ברכה בדבר אי חוקיותם של פאנלים של שלושה שופטים בבית המשפט העליון. בית הדין החוקתי של רומניה דחה ל-5 ביוני את קבלת ההחלטה. התלונה הוגשה על ידי יורדקה בתקופה שבה ליביו דרגנה הקנה לו סמכויות הנהגת בית הנבחרים. הוגש ערעור נגד הקניית הסמכויות לבית הדין החוקתי על ידי המפלגה הלאומית ליברלית שבאופוזיציה. ביום שני בית הדין דחה גם תלונה זו. גם השבוע רומניה הייתה תחת קוד חירום צהוב וכתום בשל חוסר יציבות מזג אוויר מוגברת, סופות, גשמים כבדים ושיטפונות. נפגעו עשרות יישובים בצפון, מרכז ודרום רומניה, כולל בוקרשט. נאגרו כמויות מים גדולות ממורדות הערים, נגרמו שיטפונות מהירים ועליית מפלס המים במספר נהרות שגרמו לנזקים. מכבי אש ממרכזי מצבי חירום פעלו לפינוי מים מעשרות בתים, חצרות ומרתפים. התנועה בכבישים ותנועת הרכבות שובשו זמנית בשל עצים שנפלו על הכביש או בשל סחף בכמה כבישים ארציים, מחוזיים ועירוניים. מימי נהרות רבים הציפו מאות הקטרים של אדמות חקלאיות, אדמות מרעה ומשקי בית.